ושוב זה קורה, רשת בינלאומית פותחת סניף ראשון בארץ, ויש מספיק ישראלים שיחכו בתור וידחפו כאילו אין מחר. על Forever 21 וההשפעה הצפויה שלה על שוק האופנה בארץ, הכתבה של יואן דנש. תורים, דחיפות וצעקות. כך זה נראה אמש בכניסה לחנות החדשה של הרשת האמריקנית Forever 21, שפתחה את הסניף הראשון שלה בקניון עזריאלי בתל אביב. הגיע הזמן שבאמת כולם יקלטו שגם לנו מגיע בזול, תחלופה, מחירים טובים. גם הבוקר הורגש העומס הרב בשתי קומות החנות. טענת הבעלים חלק מהסחורה עזלה אתמול, ולכן נאלצו לדחות את שעת פתיחת החנות הבוקר. איפה הגעת? קריית גת. גם במיוחד של זה. העומס הזה לא כל כך מפתה אותי להיכנס, וגם זה יישאר פה גם עוד חודש ועוד שנה. למרות שבחנות יש מחלקת נשים וגברים, קהל היד של הרשת הוא בעיקר צעירות עד אמצע שנות ה-20, שיוכלו למצוא בחנות חולצות, ג'ינסים, שמלות, ג'קטים ואביזרים, במחירים של עד 200 שקלים לפריט. כעת השאלה היא כיצד תשפיע כניסתה של הרשת החדשה לתחרות בשוק האופנה המקומי, בעיקר על השכנה בקניון H&M, שרק לפני שנתיים עוררה אי-היסטריה בקרב הקונות. הרשת הזאת היא בראש ובראשונה היא תתחרה באותן רשתות ישראליות שפונות לקהל צעיר יותר, קסטרו, רנואר, כמובן שגם רשתות יותר קטנות, מהרשתות הבינלאומיות, זרה פונה לקהל הזה, מנגו פועל פונה בחלקו לקהל הזה. הרשתות הישראליות יצטרכו ללמוד להיות תחרותיות יותר, לייצר דגמים עדכניים יותר, במחיר זול יותר. בתקופה הקרובה, Forever 21 תמשוך בוודאי חלק גדול מתשומת לב הקונים שמחפשים בגדים במחיר נמוך. אבל הערכה היא שבטווח הבינוני והרחוק, גם שאר החנויות בקניון ירוויחו מפתיחת הסניף החדש של הרשת, ובדרך, גם הקונים שצפויים ליהנות מהתחרות הגוברת וממלחמת המחירים. לרגל